שנת 2038. העולם מתקדם בקצב מסחרר. המצאה רודפת המצאה. תגלית חדשה פורצת לחיינו מדי יום ביומו. הטכנולוגיה שוברת שיאים ומאפשרת חיים יותר נוחים, יותר נעימים ובעיקר הרבה יותר בריאים. זהו סיפורה של שחל, מובילת חזון הטלרפואה זה למעלה מ-50 שנה, וכך נראה יום בחיי מנויי שחל בשנת 2038. בוקר, קרני שמש ראשונות נכנסות מבעד לתריסים. הגוף מתמתח בחיוך והנפש מתמלאת בציפייה לקראת יום חדש ונפלא. מחשבות מתחילות להתרוצץ בראש. המולת היומיום מתדפקת על הדלת, אבל אתה רגוע. יש לך סיבה טובה לחייך. מתחשק לך לשרוק. מתחשק לך לסרוק. בוקר טוב אדון קץ, על פי סריקת מערכות הבוקר, נראה כי חסר לך מעט סידן. בשולחן האוכל תמצא ביצה אלומה, סלט ירקות קצוץ, מצנבת חיטה וקרואסון מחיטה מלאה, בתיאבון. החדר מתמלא בשמחת חיים, תדר חזק של סיפוק עולה באוויר. ריח הקרואסון נמהל באושר צרוף, ורק התלבטות קיומית אחת נשארה, מה ללבוש, איך מתחשק לי להיראות היום? בוקר טוב, גברת קץ, גם הבוקר את נראית נפלא. אני יכולה להמליץ לך על מעט קרם לחוט. באילו גוונים תרצי את המייקאפ שלך היום? סגלגל. מהצעד הראשון שלך, הכל כל כך פשוט. בלי סיבוכים, בלחיצת כפתור, כל הטכנולוגיה לשירותך. רק שהשתן לא יעלה לך לראש. יום טוב מרקת, בדיקת השתן תקינה, שיהיה לך יום בריא. הכל תקין ואתם יכולים לצאת רגועים לעמל יומכם. בידיעה שיש מי ששומר עליכם בכל מקום, בכל שעה, מלווה אתכם, מספק לכם רשת ביטחון ומנופף לכם לשלום. מנופף לכם לשלום. סליחה, אפשר את הספורט בבקשה? עושים עיקרים בוקר טוב, התחנה הבאה, שמעון פרש צפון, נה ביטקו שלא שכחתם, תיקים ולוויינים זהירים. ויחד עם כל הרוגע והביטחון, תמיד אתה יכול להתייעץ. בכל ספק זהיר, בכל מיחוש קטנטן, בשביל השקט הנפשי שלך. בוקר טוב, מר קץ. הלב שלך מתפקד מצוין, המדדים מסביעי רצון. אל תשכח בהפסקת צהריים, אקג קצר, סתם ליתר ביטחון. שיהיה לך יום טוב. בלי תורים, בלי חדרי המתנה, הרופא מגיע אליך, בלחיצת כפתור, ופתאום, כל כך הרבה זמן מתפנה, ההספק בעבודה עולה. ההספק בעבודה עולה. היי מאמי, איך אתה מרגיש? מצוין. הרופא אומר שהלב כמו חדש, שהצינטור הווירטואלי הצליח מעל המצופה. איך את מרגישה? האמת לא משהו, קצת מצוננת. מצוננת? התקשרת למוקד? עזוב, זו רק הצטננות. הצטננות? מה, אנחנו ב-2008? חכי שנייה, אני מתקשר למוקד שחל. בוקר טוב, אדון קץ. הכל בסדר? כן, כן, רק הצטננות קלה של אשתי נמצאת בקורדינט ה-1027 על 462. שום בעיה, התרופות כבר בדרך. גברת קץ, בבקשה, תמצית פרופוליס והחניציה, ואל תשכחי ללבוש סוודר. העיקר שהאישה בסוודר. שעת צהריים. בזמן הרב שמתפנה, אתה יכול להרשות לעצמך לאכול טוב, לנוח קצת, ולדאוג גם לאיכות החיים שלך. לשמור על הבריאות, וגם להנות מזה. עוד יום הסתיים בהצלחה. אתם מגיעים הביתה נינוחים, שמחים ורעננים. כבר מאוחר, אתה בא לישון? אני מפעילה את הקרדיוביפר 3000.
משפחת כץ, אני שמח לבשר לכם שעוד יום בריא יסתיים בהצלחה. לילה טוב, מכל הלב. תגידי, מותק, אולי בא לך קצת... מאמי, כואב לי הראש, לא הלילה. איך כואב לך הראש? הקרדיוביפר אמר שהכל תקין. כנראה שבכל זאת יש עוד דברים ששחל לא יכולה לעשות במקומכם. שחל 2008, הלב כבר פועם אל העתיד. חזון הטלרפואה קורם אור וגידים. מנויי שחל בכל העולם כבר נהנים משורה של מכשירים ושירותים בקדמת הטכנולוגיה העולמית, ויודעים כי הם שותפים לפריצת דרך. קשובים היום לפעימות הלב של המחר.